שקט. עשרה מחבלים בהיכל הממד, צעקות בערבית, זה היה שעה מאוד מאוד מתוחה והרגשנו בפחד שלא יתואר. ואחרי שעה הם מצליחים לפרוץ את הממד ומוצאים אותנו, את ארבעתנו, לבית, ליד, שכבר בו שהו שמונה בני ערובה נוספים. אנחנו מצטרפים לשמונה האלה ואנחנו הופכים להיות דרך כ-12 בני ערובה, עם 40 מחבלים ששומרים עלינו. אני מקצרת לך את הסיפור, הם מתעללים בכם? הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית, זה אומר שהם שומרים עלינו. כן, מה זה אומר אנושית? שומרים עלינו, הם נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. הייתה תחושה מאוד מאוד מפחידה, אבל אף אחד לא התנהג אלינו באלימות. למזלי, לא קרה לי את מה שאני שומעת בתקשורת. קרו דברים איומים ונוראים. נכון, אבל אחרי שעתיים, בקיצור, בהתחלה לא היה שום גורם ביטחוני איתנו, אנחנו אלה שהתקשרנו במשטרה יחד עם החוטפים, כי החוטפים רצו שהמשטרה תגיע, כי המטרה שלהם הייתה לחטוף אותנו לעזה. בסיומה, במהלכה, אחד המחבלים החליט להיכנע, זה מחבל שיצר איתי קשר, במהלך השעתיים האלה יצרתי קשר עם כמה מהחוטפים, אלה ששמרו על הבני הערובה. כן. והוא מחליט להשתמש בי כמגן אנושי, הוא מחליט להיכנע, אני לא מודעת לזה באותם רגעים, זה בדיעבד. הוא מתחיל להתפשט, לוקח, הוא קורא לי ומתחיל לצאת איתי מהבית תחת אש. אני צועקת בזמן הזה לימם, כשאנחנו כבר, כשהם יכולים לשמוע אותי, שיפסיקו לראות ש... כן. ואז הם שומעים אותי ומפסיקים לראות. אני רואה על הדשא של הגינה, בגינה של האנשים מהקיבוץ, שיש 5 בני ערובה ששוכבים, או 6. על האדמה בחוץ, ממש כצון לטבח, מול הירי של הימם שלנו והמחבלים. הטרוריסטים ירו בהם? לא, הם נהרגו מהחילופי ירי, תבין שהיה חילופי ירי מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, יכול להיות שזה כוחותינו ירו בהם? כשניסו לפסל את החוטפים, את החמאס? הם חיסלו את כולם, כולל הבני ערובה, כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים. אני משוחררת בסביבות השעה 5:30, ב-8:30 כנראה מסתיימת הלחימה, אחרי שהיה חילופי אש מטורפים, כאילו שני פקזים של טנק שירו לתוך הבית, זה בית קיבוצי קטן, זה לא איזה, רואים את זה בחדשות. כן. זה לא מקום גדול. וברגע הזה כולם נהרגו, היה שקט חוץ מצולה אחת שיצאת, הדס דגן, וזהו וכך. איך כולם נהרגו? מהחילופי אש. מהחילופי אש, כלומר יכול להיות שגם זה מאש כוחותינו? חד משמעי. כן? וככה אני מאמינה. אוי, זה נשמע כל כך רע. Most civilians in this kibbutz died horribly of tank shelling or RPGs from the IDF in a 12-hour battle. This is how the Israelis army always fought inside Gaza.